פרק ב. תקעו שופר בציון, והריעו בהר קודשי. ירגזו כל יושבי הארץ, כי בא יום אדוני כי קרוב. יום חושך ואפלה, יום ענן וערפל. כשחר פרוס על ההרים, עם רב ועצום, כמוהו לא נהיה מן העולם, ואחריו לא יוסף עד שני דור ודור. לפניו אכלה אש, ואחריו תלהט להבה, כגן עדן הארץ לפניו, ואחריו מדבר שממה, וגם פלטה לא הייתה לו. כמראה סוסים מראהו, וכפרשים כן ירוצון. ככל מרכבות על ראשי ההרים ירקדון, ככל להב אש אוכלה קש, כעם עצום ערוך מלחמה. מפניו יחילו עמים, כל פנים קיבצו פרור. כגיבורים ירוצון, כאנשי מלחמה יעלו חומה, ואיש בדרכיו ילכון, ולא יעבטון אורחותם. ואיש אחיו לא ידחקון, גבר במסילתו ילכון, ובעד השלח ייפולו, לא יבצעו. בעיר ישוקו, בחומה ירוצון, בבתים יעלו, בעד החלונים יבואו כגנב. לפניו רגזה ארץ, רעשו שמיים, שמש וירח כדרו, וכוכבים אספו נוגהם. ואדוני נתן קולו לפני חילו, כי רב מאוד מחנהו, כי עצום עושה דברו, כי גדול יום אדוני ונורא מאוד, ומי יכילנו? וגם עתה נאום אדוני, שובו עדי בכל לבבכם, ובצום ובבכי ובמספד. וקרעו לבבכם ועל בגדיכם, ושובו אל אדוני אלוהיכם, כי חנון ורחום הוא, ערך אפיים ורב חסד, וניחם על הרעה. מי יודע ישוב וניחם, והשאיר אחריו ברכה, מנחה ונסך לאדוני אלוהיכם. תקעו שופר בציון, קדשו צום קראו עצרה, אספו עם קדשו קהל, קבצו זקנים, אספו עוללים ויונקי שדיים, יצא חתן מחדרו וחלה מחופתה. בין האולם ולמזבח יבכו הכהנים משרתי אדוני ויאמרו, חוסה אדוני על עמך, ואל תיתן נחלתך לחרפה, למשול בם גויים, למה יאמרו ועמים, איה אלוהיהם? ויקנה אדוני לארצו ויחמול על עמו, ויען אדוני ויאמר לעמו, הנני שולח לכם את הדגן והתירוש והיצהר, ושבעתם אותו, ולא אתן אתכם עוד חרפה בגויים, ואת הצפוני ארחיק מעליכם, והדחתי אל ארץ צייה ושממה, את פניו אל הים הקדמוני, וסופו אל הים האחרון. ועלה בואשו ותעל צחנתו, כי הגדיל לעשות, אל תראי אדמה, גילי ושמחי, כי הגדיל אדוני לעשות. אל תראו בהמות שדי, כי דשאו נאות מדבר, כי עץ נשא פריו, תאנה וגפן נתנו חילם. ובני ציון גילו ושמחו באדוני אלוהיכם, כי נתן לכם את המורה לצדקה, ויורד לכם גשם מורה ומלקוש בראשון. ומלאו הגורנות בר, והשיקו היקבים תירוש ויצהר, ושילמתי לכם את השנים אשר אכל הארבה הילק והחסיל והגזם, חילי הגדול. אשר שילחתי בכם, ואכלתם החול ושבוע,
והיללתם את שם אדוני אלוהיכם, אשר עשה עמכם להפליא, ולא יבשו עמי לעולם. וידעתם כי בקרב ישראל אני, ואני אדוני אלוהיכם ואין עוד, ולא יבשו עמי לעולם.